חברים, היום אני הולך להציג את החיקוי החדש של דונט SMP שמצאתי, והחיקוי הזה ממש פשוט. כפי שאתם יכולים לראות, זה הדונט SMP האמיתי. אני אפילו יכול לעשות צ'אט SL, אולי. בום. תראו, אני יכול להשבית צ'אט. כן. וכל מה שאתם צריכים לעשות את החיקוי הזה הוא להתקין את עמוד שיהיה בתיאור ולהשתמש בפבריק 1.21.4. אז אני הולך לעשות את זה על ספאונרים שלד. כפי שאתם יכולים לראות, 8 ספאונרים באמת אוהבים שהכל עובד. כן, אני הולך לעשות חיקוי סלש ואנחנו הולכים לחכות. נראה חיקוי מתחיל. בבקשה חכו. אני זז מסביב, ובום, זה בדיוק הפך למד-16, כאילו, זה אמיתי. כפי שאתם יכולים לראות, עדיין על SMP. אני אפילו יכול לעשות את זה שוב. SL. מתחיל בבקשה חכו. וזה 32. אוקיי, נחמד. כן, אני אפילו יכול לעשות את זה פעם אחרונה. אני הולך להזיז את המצלמה שלי. אז, אתם רואים שזה לא ערוך. אז, אני עושה סלופ. אני לוקח מצלמה בלה. הקואורדינטות שם. בום, ראו 64. אלה פריטים אמיתיים. אני אפילו יכול להפיל אותם. זה דון SMP אמיתי. אז, כמו שאמרתי, הקישור יהיה בתיאור. ולראות אתכם נרשמים.